שלום לכם. זה לא סוד שהעולם הולך ומתקדם בקצב מסחרר. הכל נעשה חכם יותר, מואר יותר וחסכוני הרבה יותר. אנחנו רוצים להציג בפניכם את גופי תאורת הרחוב ומערכת הבקרה החכמה של חברת LRL. המערכת פועלת בהצלחה בהרבה מדינות בעולם וגם אצלנו בארץ. אז בואו נראה איך זה עובד. על גבי גוף התאורה מורכב רכיב שמבקר את פעולת הגוף ומעביר את הנתונים למערכת הבקרה דרך הענן, והכל באופן מוצפן ומאובטח. הרכיב פשוט וקל להתקנה. מניחים אותו על גוף התאורה, מסובבים, וזהו, הוא מוכן להפעלה. בחדר הבקרה של העירייה ניתן להיכנס למערכת ולקבוע זמני הדלקה וחיבוי, לקבל מידע טכני ברמת גוף בודד ולקבל התראה על תקלות. כאשר הראה תקלה, אנשי התחזוקה יקבלו נתונים עדכניים ויוכלו לזהות את מהות ומיקום התקלה עוד לפני שיצאו לשטח. המעבר לתאורת לדים יאפשר לעיר חיסכון כספי מיידי של 50-60% בחשמל. ניתן לחסוך עד 20% נוספים על ידי קביעת שעות ההפעלה ועוצמת הלדים. אין צורך בהחלפת נורות וחיסכון תפעולי ברכבים וכוח אדם. גופי התאורה NXT של חברת LRL הקנדית זכו בפרס Best in Class, ועשרות אלפי גופים מהסוג הזה מותקנים בכל העולם. חברת LRL היא היחידה בתחום המייצרת גם את הגופים, גם את יחידות התקשורת וגם את תוכנת השליטה והבקרה, והיחידה הנותנת אחריות יצרן ויבואן ל-20 שנה. ארכה, הנציגה של LRL בישראל, פועלת מעל 30 שנה ומספקת מוצרי חשמל ותאורה לפרויקטים באמצעות 13 הסניפים שלה ברחבי הארץ. זה רק עניין של זמן עד שכולם יעברו לתאורה חכמה. פנו לארכה עוד היום כדי לקבל פתרון תאורה חכמה מותאם לצורכי העיר או היישוב שלכם. הצטרפו אלינו, וביחד נאיר את העיר.